בפרשה שלנו יש סגולה שכתובה בתורה. ועבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמך ואת מימיך, והסירותי מחלה מקרבך. אומרת הגמרא, עבדתם את השם זו תפילה, עבודה שבלב. אם אחרי התפילה אדם אוכל לחם עם מים, זה מסיר את כל המחלות, והסירותי מחלה מקרבך. מחלה, זה גימטריה 83. 83 סוגי מחלות מתרפים בזכות זה. מביא על זה הרבי מלובביץ' גם סגולה נוספת. מחלה, זה 83. זה מניין ההלכות שיש ברמב"ם. הרמב"ם היה הרופא הגדול. לא רק רופא בגוף, גם רופא בנפש. וכשלומדים את ספר הרמב"ם, זו סגולה. להוציא את כל המחלות מהגוף. ולכן ללמוד רמב"ם היא סגולה גדולה. וזה הקדמה לפרשה שלנו. שהפרשה שלנו היא פרשה כל כך מיוחדת, פרשת משפטים. שפרשת משפטים נאמרה גם כן בהר סיני. והיא הפרשה הראשונה שנמצאת, קיימת לאחר מתן תורה. וזה פלא. הפרשה הראשונה אחרי מתן תורה הייתי בוחר שמע ישראל, אהבת השם, יראת השם. ופה הפרשה הראשונה אחרי מתן תורה היא הפרשה הכי פשוטה לכאורה בתורה. היא הפרשה שמדברת על הדינים שבין אדם לחברו. הפרשה הכי פשוטה. שדינים הגיוניים. היא הפרשה הראשונה אחרי מתן תורה? התשובה היא כן. התורה לא ניתנה בשביל המצוות שבין אדם למקום בלבד, אלא גם בשביל המצוות שבין אדם לחברו. דרך ארץ קדמה לתורה, ולכן התורה מגיעה ביחד בין אדם לחברו. גם בין אדם למקום וגם בין אדם לחברו. אבל יש בזה עוד משהו עמוק. התורה מלמדת אותנו. אל תעשה את המצוות שבין אדם לחברו, בגלל שככה נראה לך בהיגיון. כי היגיון יכול להתחלף. היגיון יכול להיות מבלבל. יום ככה ויום ככה. תעשה את המצוות שבין אדם לחברו, בגלל שככה התורה אמרה. כי אם תעשה את זה בגלל השכל שלך, יכול להיות שיום אחד יבוא האדם ויגיד לך, אתה רואה אותו? אותו אסור לעזור לו. אתה רואה אותו? ממנו מצווה לגנוב. אתה רואה אותו? מצווה לבייש אותו. כל מיני דברים שהם הפוך מהתורה. אבל התורה אומרת לא, תמיד אסור לגנוב, תמיד אסור לבייש. ולכן צריך את ההיגיון של התורה, לא את ההיגיון שלנו. ולכן גם את המצוות של בן אדם לחברו, אנחנו עושים בגלל שככה התורה אומרת. ולכן זו דווקא הפרשה שמגיעה לאחר מתן תורה. מוסיף את זה הרבי מלובביץ' עוד הסבר שלישי, גם את ההסברים הקודמים הוא אמר, הוא מביא את זה עוד רובד שלישי עמוק. המטרה של התורה זה חיי היום-יום. הכי קל זה לאפסן את התורה בבית הכנסת. שם הקדוש ברוך הוא. זה לא המטרה. המטרה שהתורה תהיה איתנו בבית הכנסת וברחוב, בבית ובחוץ, בכל מקום, עם הקדוש ברוך הוא. ולכן התורה ניתנה לנו דווקא בצורה כזאת, שתמיד, תמיד, תמיד נחיה עם התורה. ולכן התורה, דווקא החיים האזרחיים, שזה הפרשה שלנו, היא הפרשה הראשונה אחרי מתן תורה. ללמדך שדווקא החיים האזרחיים, כשאתה מכניס שם את הקדוש ברוך הוא, זו מטרת התורה. בפרשה שלנו יש 118 פסוקים והמון המון מצוות. הרבה. בואו נתחיל. ואלה המשפטים שתשים לפניהם. דבר ראשון, צריך לשים את התורה בצורה נוחה. שיהיה קל ללמוד, שלא יהיה קשה ללמוד. כשולחן ערוך לפניהם, ברור ומוסבר. המצווה הראשונה שאיתה התורה מתחילה לדיני עבד עברי. כשאדם היה גונב, אז היום מכניסים לכלא, בתורה לא היה כלא. אלא היו מכניסים אותו למשפחה אומנת, שהוא יהיה עבד שלהם. הוא היה נמכר ל6 שנים, ובשנה השביעית יוצא חופשי, והאדון היה צריך לדאוג לו להכל. איך שהוא נכנס ככה הוא יצא, אם יצא, נכנס רווק, יצא רווק. אם נכנס עם אישה, הבעלים צריך לדאוג לו לאשתו, לילדים שלו. ואם הבעלים רוצה להביא לו אישה, אז האישה והילדים יהיו שייכים לאדון, לא אליו. ואם הוא אומר, אני רוצה להישאר, אני אוהב את אשתי, אוהב את ילדיי, לוקחים אותו האוזן שלו ועושים שם חור קטן ליד הדלת, כדי להזכיר לו את מתן תורה, אוזן ששמע לא תגנוב, אוזן ששמע כלי בני ישראל עבדים, ואתה רוצה להיות עבד. ואז הוא מקבל את המסר, אם הוא רוצה בכל זאת, הוא עובד את האדון עד שנת היובל. ממשיכה התורה, ומדברת גם כן על דיני אמה עברייה, שהיא לא תצא כדיני העבדים וצריך לדאוג לה. מביא על כך הרבי, זה לא סתם. מיד אחרי מתן תורה אנחנו יודעים על עבד. על עבד, עבודת העבד, קבלת עול,
שזה מסר איך צריך ללמוד ולקיים מצוות. ובכלל, מה קורה אם יש לנו אישה שהיא נמכרה לשפחה בתור ילדה קטנה, וכשהיא יוצאת צריך לדאוג שלא תצא סתם, אבל אם הוא מחליט להתחתן איתה, צריך להביא לה שאר, כסות ועונה. זאת אומרת פרנסה, מזונות, בגדים והיחסים בין בעל לאישה. ומכאן לומדים גם כן לכל איש ואישה, שזה משהו חייב כל אדם להביא לאשתו. התורה אומרת עכשיו לדינים כלליים, דיני המשפטים. אם אדם מכאן מישהו ורצח אותו, אז הוא נרצח עליו, הוא יהרג עליו. ואם זה היה בטעות, הוא הולך לעיר מקלט. וזה לא סתם בטעות, כנראה שהגיע לו. ולכן לא הגיע המוות ולא הגיע שיענש על כך על משהו בשגגה, ולכן הקדוש ברוך הוא סובב את זה, והוא ילך לעיר מקלט. ואם אדם עיקה את ההורים שלו והוציא מהם דם, גם כן מות יומת. אם אדם חטף איש, מות יומת. מי שמקלל את ההורים שלו, מקלל את השם, מות יומת. אם אדם הרג מישהו, כשהוא התכוון להרוג מישהו אחר, אז התורה אומרת שפה, אם הוא התכוון להרוג והרג מישהו אחר, יש בזה מחלוקת. אם ירג עליו או לא ירג עליו, אבל אם הוא התכוון להרוג אותו והרג אותו, בוודאי לפי כולם יומת. אם אותו אחד שהוא התכוון להרוג אותו, לא מת, אלא נהיה פצוע ואחרי זה קם, אז צריך לשלם לו. כמובן לדיני הרפואה, ואם אחרי תקופה הוא מת, אז זה כבר לא תהיה אשמתו. אבל אם הוא נהיה חולה, או בכלל אם הוא פצע מישהו, צריך לשלם לו 5 דברים. נזק, צער, ריפוי, שבט ובושת. אם אדם מיקה את העבד שלו והוריד ממנו שן, או איבר יותר גדול, כמו יד, זה לא משנה. התורה אומרת בכוונה, ככה או ככה, אז צריך לשחרר אותו תחת שינו, או תחת עינו, תחת העין. בכוונה מביאים דוגמה משן שזה איבר קטן, ועין שזה איבר גדול. ומה קורה אם אדם הרג את העבד שלו, אז הוא גם כן ימות עליו, כי זה אומנם הרכוש שלו עבד, אבל הוא לא יכול לטול את הנשמה שלו. אם אדם פצע מישהו, ואמרנו צריך לשלם, ומה קורה אם הוא פצע אישה, ונפלו הבלדות, צריך לשלם דמי הבלדות לבעל. ואם יהיה אסון, נפש תחת נפש, והכוונה היא פה לממון, יד עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, צריך להביא פיצוי כספי על היד שהוריד לשני. אם אדם יש לו שור, והשור נגח איש, אז הורגים את השור. ואם זה הפעם שלישית שהוא נגח, אז מצד הדין גם כן היה צריך להרוג את בעלי השור. אבל התורה אומרת שאפשר להביא כופר, ככל אשר יושת עליו הוא יביא כופר במקום פדיון נפש. עכשיו יש לנו בתורה 4 על 4. 4 דינים של 4. דין אחד, 4 אבות נזיקין. שור, בור, מווה ועבר. שור, אם אדם, השור שלו נגח מישהו אחר, שור של מישהו אחר, אז הממון שלו הזיק, זה נזק לא רגיל, בדרך כלל שור לא נוגח. לכן, פעם ראשונה יהיה חצי נזק, פעם שנייה חצי נזק, פעם שלישית הוא כבר מועד נזק שלם. יש לנו בשור גם כן שן ורגל. שן, בהמה הלכה ואכלה. פה כל בהמה היא מועדת לאכילה. או רגל, בהמה הלכה ותוך כדי דרכה על דברים. כל בהמה לא שמה לב על מה היא דורכת. לכן על הפעם הראשונה נזק שלם. מהכי טוב אפילו צריך לשלם, מהעלייה. אבל ברשות הרבים הוא יהיה פטור. זה רק אם נכנס לרשות היחיד של מישהו אחר. למה? כי שן ורגל מותר להם ללכת, בהמה מותר לה ללכת ברשות הרבים, זה גם שאלה. אחרי זה יש לנו בור. אם אדם פתח בור ברשות הרבים או שהוא חפר בו, מי שנופל שם, צריך לשלם. מבעה. מבעה יש דעה שאומרת שזה אדם שהזיק, ויש דעה שאומרת שזה שן. כבר הסברנו מה זה שן. אדם שהזיק מועד לעולם, בין ער בין ישן, שלם תמיד נזק שלם. הבער, מה קורה אם אדם מדליק אש בתוך הבית שלו, ושזה יצא החוצה, הוא צריך לשלם, אפילו שזה לא אשמתו, אלא זה אשמת הרוח, אבל בגלל שהוא הוציא אש, זה אחריותו, אלא אם כן זה הכוח עליון, רוח שאינה מצויה, אז באמת הוא יהיה פטור. מה עוד יש לנו 4? יש לנו 4 סוגים של תשלומי גניבה. אם אדם גנב, ואחר מכן הוא הודה, אפילו אם הוא הודה בבית דין לפני שבאו עדים, ישלם רק את הגניבה. אבל אם הוא נשבע לשקר, אז הוא צריך גם כן להביא על זה חומש, קנס וקורבן. ואם באו עדים והעידו שהוא אכן גנב,
אז לא יעזור אם הוא הודע, כבר נגמר, ברגע שהגיעו עדים נגמר, הוא צריך שם כפל, פי 2. אם הוא שחט את השור או את השה, או שהוא מכר את השור או את השה, התורה כונסת אותו. אם זה שה, הוא צריך לשלם כפול 4, ואם זה שור, כפול 5. מה ההבדל בין שור לשה? יש בזה מחלוקת בגמרא. רבן יוחנן בן זכאי, הרעיון כאן, לפי דעה אחת, באמת זה 5, צריך לשלם. אבל מכיוון שעל שה הוא התבזה ושם את השה עליו, אז לכן מורידים לו 1 וישלם רק 4. לפי הדעה השנייה, צריך לשלם 4. אבל בגלל ששור גם בטל ממלאכה, לכן נוסיף עוד 1, 50. יש לנו עוד 4 בתורה, שזה 2-4, שזה שומרים. 4 סוגי שומרים יש בפרשה שלנו. שומר חינם ושומר שכר, שואל וסוחר, ובהם יש 4 מצבים. מה הכוונה? שומר חינם, אדם שומר על מישהו על חפץ בלי תשלום. אז יש לנו 4 סוגי מצבים. אם קרה מקרה של אונס, קרה מקרה, ופתאום החפץ הזה נהרס או נעלם, שומר חינם יהיה פטור. גניבה ואבדה יהיה פטור. אבל אם השומר חינם פשע בזה, או שהשומר חינם השתמש בזה בלי רשות וקרא לזה משהו, זה נקרא בלשון ההלכה, מתה מחמת מלאכה, במקרה כזה יהיה אכן חייב, כי זה לא היה לו רשות לזה. שומר שכר זה שומר תמורת תשלום, זה כמו שומר חינם חוץ מגניבה ואבדה. שבגניבה ואבדה, אם נגנב ממנו נאבד לו, שומר שכר יהיה חייב, כי הרי בשביל זה הוא קיבל כסף, כדי לשמור על זה מפני גניבות ואבדות. אלא אם כן זה היה שודד שהגיע עם איום נשק, ואז אני פותר אותו כי זה כמו אונס. שואל, שאדם מבקש חפץ מהחבר שלו בלי תשלום, כל האחריות על השואל. ולכן כל מה שקרה לזה, הוא יהיה חייב. חוץ ממתה מחמת מלאכה. אם זה מת תוך כדי המלאכה, בלי שעושה משהו מיוחד, שאז הוא יהיה פטור. למה? כי בשביל זה הוא קיבל. וסוחר, הוא שומר על החפץ, אבל הוא משלם עכשיו. יש דעה שזה כמו שומר חינם, ויש דעה שזה כמו שומר שכר, ולהלכה זה כמו שומר שכר. ואם האדם חושד בשני שאולי הוא לקח את זה לעצמו השומר, הוא לא מאמין לסיפור שלו, יכול לחייב אותו שבוע. ואז הוא נשבע ואכן נפטר. עוד יש לנו בפרשה כל מיני דינים שקשורים לסנהדרין. אסור לכבד יותר את העני, אפילו שהוא מסכן. אסור להטות את המשפט לטובתו. אסור אפילו לתת לו יחס עודף, אלא כולם שווים בפני המשפט. אם מישהו פסק לרעה בדיני נפשות, הוא לא יכול לחזור חזרה לפסוק לטובה. אם זיקו ופתאום הגיעה ראיה חדשה בדיני נפשות, גם אי אפשר. אומר הקדוש ברוך הוא, אם מגיע לו אני, ייתן לו תונש. זה יצא כבר מאחריות שלכם, עבר לאחריות שלי. יש לנו עוד הרבה דינים בפרשה שנוגעים לדיני תשלומים. כנסות. אם אדם פיתה נערה, צריך לשלם 30 כסף לאבא שלה. אם אדם, ועוד כל מיני דינים שקשורים לתשלומים. וכאן יש מצווה מאוד חשובה בתורה. אומרת התורה, אם כסף תלווה תלמי, יש מצווה בתורה לתת הלוואה למישהו. כי הלוואה יכולה להעמיד את האדם. כמובן שאני רואה שיש לו איך להחזיר. אם לא, אני לא חייב. הוא צריך להראות לי שיש לו איך להחזיר. וצריך לעשות את ההלוואה נכון, עם עדים. הרבה פעמים אנשים אומרים, לא שווה לתת הלוואות. נתתי ולא יחזו לי. נכון? כי לא עשו את זה נכון. לעשות את זה עם עדים, עם שטר. לראות איך אתה תחזיר לי. בוא תסביר לי, עוד כמה חודשים ייכנס לי כסף. אוקיי. צריך לראות בצורה טובה. זה נקרא, אם כסף תלווה תלמיד, זה מצווה מהתורה לתת הלוואה. ואז כשנותנים את ההלוואה, אסור להיות כנושה, אסור להציק לאותו אדם. מותר לקחת משכון. אבל אם הוא צריך את המשכון, צריך להחזיר לו את זה בזמן שהוא צריך, ושיחזיר את זה שוב כשהוא לא צריך. לדוגמה, אם זה בגד לילה, אז להביא את זה בלילה, שוב להחזיר לו בבוקר. ולא להציק לו. אומרת התורה, אם מי שיציק לו, הקדוש ברוך הוא בעצמו שומע כי חנון. הקדוש ברוך הוא בעצמו נתן את היכולת לאחד יותר ולאחד פחות, כדי שאחד ייתן לשני. אז אם האדם לא עושה את חלקו בהסכם, הקדוש ברוך הוא בעצמו ישמע כי הוא חנון. אותו דבר אם יש יתום ואלמנה, וזה לאו דווקא יתום ואלמנה, אלא זה כל אדם חסר ישע, שמציקים להם, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, אני בעצמו יושיע אותם. ואם מישהו יציק ליתום ואלמנה, אז הוא יקבל עונש שהוא בעצמו יהיה מת, ושלא ידעו שהוא מת. ואז אשתו תהיה אלמנה חיה, שלא יכולה להיכנס לנכסים שלו, והילדים שלו יהיו יתומים חיים שלא יכולים להיכנס לנכסים שלו, עד כדי כך. עד כדי כך. עוד ממשיכה הפרשה. מה קורה עם האדם? לא רק יתום ואלמנה צריך למצוא, אלא גר.
זר, לא לעבוד עליו, לא לשקר עליו. אתם עצמכם הייתם גרים, אתם יודעים מה זה גר. תנו יחס טוב לגרים. אסור לקלל. לא נשיא, לא דיין ולא אף אחד. צריך לתת את כל הקורבנות בזמן. אסור לאכול בשר לא כשר, מי שאוכל בשר לא כשר, אפילו בשר של תרנגול שנשחט לא כראוי, אז הוא כבר לא שלי, אומר הקדוש ברוך הוא. אנשי קודש תהיו לי, זה צריך להיות קדושים, לאכול רק אוכל כשר. אסור לשמוע לשון הרע. אסור להיות עד שקרן, אם לא ראית אל תעיד. אסור ללכת אחרי דעה שהיא לא דעתך במשפט, אלא אתה חייב להגיד את הדעה שלך. אחרי זה הכרעה, תעשה את ההכרעה. אבל אסור לך להגיד טוב, הוא אומר ככה, אני אומר כמוהו, אם אתה לא בעצמך חושב ככה. אם אתה רואה שור של החבר שלך, או אפילו של האויב שלך, רובץ, אתה חייב לעזור לו. ואם אתה רואה חמור שונאך, רובץ תחת מסעו, אתה חייב לעזור לו. ויש אבדה, אתה חייב להחזיר לו. ולמה דווקא שונאך? אומרת הגמרא, שיש מצווה גדולה דווקא בחמור של שונא. למה מצווה גדולה דווקא בחמור של שונא? כדי לקוף את היצר. לעשות פה איזה כפיפת היצר, איזה הכנעת הלב. לכן יש מצווה דווקא אם יש חמור של שונא, וחמור של אדם רגיל, דווקא את החמור של השונא, כדי לחוף את היצר. שואל תוספות איך יכול שיש שונא? אומרת תוספות שמדובר פה בשונא בתורה ובמצוות. ובכל זאת, אחד שבגלל שהוא לא שומר תורה ומצוות, לכן הוא שונא אותו, שמותר לכאורה לשנוא אותו, ובכל זאת צריך לעזור לו. למה? כי השנאה אחרי זה מתחלפת לשנאה רגילה, ואסור שתהיה שנאה. אסור לקחת שוחד. גם אם אתה יודע שהמשפט לא לקחת שוחד. שנת שמיטה. צריך לשמור שמיטה. 6 שנים מזרוע שנה שמיטית לשמות, ואסור להתעסק בשדה. ואפילו שיש שמיטה, צריך לשמור שבת באותה שנה. לא להגיד טוב, השנה היא שמיטה, אז פטורים משבת. חגים, עלייה לרגל, חג מצות, חג קציר, חג ביקורים יש לנו, שזה מביאים את הביקורים בקציר, ויש לנו את חג הסוכות, שזה חג האסיף. ואז אומרת התורה, יש לנו עלייה לרגל, חובה לעלות לרגל, יש לנו להביא ביקורים ואסור בשר וחלב. ואז אומרת התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, נשלח מלאך שישמור עליכם, תקשיבו לו. המלאך ילך לפניכם, יוציא את כל הגויים מהארץ. ואז לא לעשות כמו הגויים, לא עבודה זרה, לא לקיים גם כן עבודה זרה. ואם תקשיבו לי, אז הקדוש ברוך הוא יברך את הלחם ואת המים, יסיר את המחלות, לא תהיה משקלה והכרה, כי רפואה שהקדוש ברוך הוא זה רפואה מונעת, מראש לא תהיה רפואה. תספר ימיך המלא וכולם יפחדו ממך, ואז לאט לאט אגרשנו מפניך, כדי שהארץ לא תהיה שממה, לכן לא בבת אחת, בין תרבה חיית השדה, אלא לאט לאט אגרש אותם, לא תעשה איתם ברית ותתנחל אתה בכל הארץ. סוף הפרשה חוזרים לתיאור של מתן תורה. איך שמשה רבינו מכין את העם ולמה. מסביר הרבי משהו נפלא. פרשת התורה, השבוע מתחלקת לשתיים. החלק הראשון זה דיני המשפטים, ושוב חוזרים חזרה למתן תורה. כי הסיפור של מתן תורה היה בפרשת יתרו, אז למה? למה זה ככה? כי התורה מחלקת את הסיפור של מתן תורה לשניים. החלק של מתן תורה שהקדוש ברוך הוא עשה בפרשת יתרו. והחלק של עבודת האדם, איך עם ישראל התכונן ומה עם ישראל עשה בפרשה שלנו. וככה כשיש חלוקה לשניים אנחנו מבינים את העבודה של מתן תורה, שזה התכוננות של המטה, שהמטה מתכונן, שבעזרת השם נזכה לקיים את הדינים של התורה, גם את הדינים האזרחיים באותה קדושה כמו שמקיימים את הדינים האלוקיים, את דיני החוקים, ולקיים את דיני החוקים באותה חיבה כמו שמקיימים את הדינים הגיוניים. זו השלמות אמיתית. שבת שלום.